כשקוראים בליל שבועות את כל התנ״ך, תחילה וסוף, מגיעים למגילת רות, קוראים את כולה, מההתחלה עד הסוף. מה יש במגילת רות שהיא כל כך מיוחדת, שקוראים את כולה בשבועות? בפסיקתא מובא, בדברי חז"ל, שאדם שמתחיל להתחזק, מקבל עליו מצוות, רוצה להתחזק בתורה, בהתחלה מאוד קשה, מרגיש התמודדויות, לשנות הרגלים, זה לא קל. קוראים מגילת רות, תראה את רות כמה קשה היה לה בהתחלה. הייתה ענייה, סובלת, הרי רות הייתה נסיכה מואבייה. היא ואחותה, רות ועורפה, התחתנו עם מחלון וכיליון, שהם באו לשדה מואב. אביהם, אלימלך, היה עשיר גדול, והיה רעב בארץ ישראל, ראה שבאים אליו הרבה עניים, אמר לי, אין הסבלנות לעניים, נברח מכאן. ירדו מהארץ, הלכו לשדה מואב. ושם, שני בניו התחתנו עם רות ועורפה, שהוא בא ממשפחה חשובה יהודיה, הרי הגויים יש להם כבוד להתחתן עם יהודים, גם מבחינה רוחנית, כשחס ושלום יש מגע בין יהודי לבין גוי, את השפע של היהודי הוא שואב אליו, זאת אומרת, הצד הגוי הוא כמו ספוג, שואב את השפע היהודי אליו, לכן יש להם תאווה כזאת להידבק ביהודים. אפילו שהם לא יודעים להסביר את זה במילים, אבל יש להם סוג של תאווה. שתי נסיכות מואביות התחתנו עם מחלון וכיליון, הבנים של נעמי ואלימלך. אחר כך מת, אלימלך מת שם, אחרי זה שני בניו מתו, נהיו עניים, נעמי ושתי הקלות שלה. כשעורפה אמרה, אני חוזרת, אז היא הבינה שזאת כנראה עד היום לא באמת רצתה להיות יהודיה. חזרה. ומי נולד ממנה מעורפה? גוליאת. הבן של עורפה היה גוליאת, שאחר כך נאבק עם דוד, שהוא הנכד של רות. ורות אומרת לה, עמך עמי, אלוהייך אלוהי, אני הולכת איתך באש ובמים. כשחזרו נעמי ורות לארץ ישראל, היו עניות. ורות הלכה ללקט בשיבולים בשדה של בועז. בועז היה ראש הסנהדרין, עשיר גדול, יש לו הרבה שדות, גם רב גדול, גם עשיר גדול. ויש הלכה שהשיבולים שנופלים אסור לבעל השדה לקחת. תשאיר אותם בשביל העניים. אתה יש לך מספיק, תן גם להם. לקט שכחה ופאה, יש מצווה מהתורה. אז הגברים מלקטים כאן, הנשים מלקטות שם. והיא הלכה עם הקבוצה של הנשים ומלקטת. במגילת רות כתוב שבא בועז, והוא שואל את הנער שלו, את המשרת שלו, למי הנערה הזאת? שואלים חז"ל בכי דרכו של בועז לשאול בנערות, מה זה משנה מי זאת? אומרת הגמרא, ראה בה צניעות מיוחדת. כל הבנות, כשהיו מלקטות, הרי כולם עניות, וכל אחת רוצה לחזור הביתה עם כמה שיותר חיטים, אז לא היה ביטוח לאומי. מה שיש, זה האוכל שיהיה להם לארוחת ערב. אז כל אחת מנסה ללקט. היא פה, בעלה שם, בחינם, יש עכשיו קציר חיטים, אפשר ללקט. כל המלקטות, איך היו מלקטות? מתכופפות, עם הראש למטה, מרימות את השיבולים שיש שם, רצות קדימה, מלקטות עוד, כדי להספיק כמה שיותר. הוא רואה את רות מתנהגת בצורה שונה. היא לא הייתה מתכופפת כמו כולם, כי היא פחדה שהסמלה תעלה מאחורה, הרגליים שלה התגלו. אז הייתה מתיישבת. כשרוצה להרים מהרצפה, הייתה מתיישבת כדי שהחצאית ככה בצורה מלכותית תכסה את הרגליים, ואז היא מרימה. כמה אפשר לאסוף בצורה כזאת? מתיישבת, כמה? הולכת, שוב מתיישבת, כמה? הפסידה הרבה שיבולים. אבל בועז התפעל מהאצילות הזאת. אמר, מי זאת שיש לה כזו צניעות, אצילות כזאת? והוא אומר לו, זאת ששמעת בחדשות שאמרו שבא עם נעמי משדה מואב, זאת קלטה. ונעמי תכננה, אני ענייה, בועז עשיר, אבל אשתו היא חברה טובה שלי, אני אדבר איתה, הוא יעזור לנו. באו לעיר, לוויית ענק. מה קרה? אשתו של בועז נפטרה. לכן כשאמרו לנעמי, שדיברו, אמרו, הזאת נעמי, אז היא אמרה, אל תקרנה לי נעמי, תקראו לי מרה, השם המר לי. עד שהייתה לי תקווה מסוימת, גם זה נגמר. ורות שם מלקטת, בועז ראה את האצילות שלה, וזה גרם לו בסופו של דבר לייבם אותה, לקח אותה לאישה. ואגב, יש כאן מוסר השכל גדול. לפעמים האדם צריך להקריב משהו לכבוד השם, והוא מרגיש שאני מפסיד. אם אני עושה את זה, אני מפסיד. רות הפסידה כמה שיבולים, אבל בזכות זה מה היא הרוויחה? שכל השדות נהיו שלה. ברגע שהתחתנה עם בועז,
היא נהייתה עשירה הגדולה. כל השדות האלה, לא רק כמה שיבולים שהיא הפסידה. בזכות מה? בזכות הצניעות שלה. והיא נהייתה אימה של מלכות. כל שושלת מלכי בית דוד יצאו ממנה. הכלל גדול שלפעמים האדם מרגיש שהוא צריך להקריב, לפעמים מבחינה חברתית לא נעים לו, הוא צריך להקריב איזה מקום עבודה שיש שם יותר כסף, אבל הוא יודע שם זה לא בדיוק טוב. קשרי חברות שהוא צריך להפסיד אותם כי מקלקלים אותו החברים האלה. להכניס חסימה בטלפון שהוא לא רגיל לזה וקשה לו. אבל ידע, אתה מקריב בשביל הקדוש ברוך הוא ייתן לך אחר כך פי כמה וכמה. אז כשקוראים מגילת רות, זה בא להעביר מסר לאדם, שגם אם קשה בהתחלה, עם ישראל קיבל את התורה, היה קשה, אבל תדע שבסוף יצא מזה טוב.